ברדוגו. בוקר טוב אבי, שבוע טוב. תראה, בימים האחרונים דיברנו ככה בשוליים על פוליטיקה. תראה ברדוגו, באמת, דעת אדיוטות, אני אבוצ'ה דל פופולו, כל העם בעניין הזה. ממסיבת העיתונאים של גנץ ביום חמישי, ממסיבת העיתונאים של גלנט אתמול, שבו הוא סירב להשתתף במסיבת עיתונאים משותפת עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, תשמע, אנחנו קוברים את מתינו, אבל המדינה המטורללת הזאת עוסקת בפוליטיקה הכי נמוכה ומזוהמת שרק אפשר. לסרב לבקשת ראש הממשלה להשתתף במסיבת עיתונאים, שניהם יחד, נראה לי כבר... סליחה, אין לי מילים, ברדוגו, אשמח אם תעזור. תעודת עניות לשר הביטחון, אבל אני לא רוצה להיכנס לקטע הזה, לא נכנס לקטע הפוליטי. איך ראש ממשלה מציע לשר ביטחון במדינת ישראל, ברגעים שאנחנו קוברים את מתינו, הוא אומר לו לא, שר ביטחון, שבסך הכל הייתה לנו... שהוא יענה על השאלה הזו, שהוא יענה ושיעמוד למבחן הציבור שבחר בו בתוך הפריימריז בליכוד, ושיעמוד למבחן הציבור. בסופו של דבר, בתקופה כזו, לפני שנה, יואב גלנט אפילו לא חלם להיות ראש ממשלה. הוא התחנן, ראש ממשלה, שר ביטחון. הוא התחנן להיות שר ביטחון, הפעיל את כל המנופים שלו. מה זה, ניהלנו כאן קרב עבורו, אתה זוכר, מול סמוטריץ', סמוטריץ' רוצה... אני רק אומר דבר מאוד פשוט, אני במקומו בבוקר הזה הייתי מאוד מתבייש, ולא בגלל מערכת היחסים שלו עם ראש הממשלה, אבל השנה המטורללת, מהשנה שעברה, את הימין ניצח, וכל הטרלול של הרפורמה המשפטית שהייתה פה, ו... הגילויים שבעצם מי שמנהל את מדינת ישראל זה לא נבחרי הציבור שלה, אלא קבוצה ענקית בתקשורת הישראלית ובדיפ סטייט הישראלי, ושהצבא הוא הצבא שבעצם זכוח. ובוא לא נשכח, בתקופה כזו לפני שנה אנחנו היינו עם רמטכ"ל שרק לפני שני רגעים מונה. אז בוא נגיד ככה, אני במקומו של יואב גלנט בבוקר הזה הייתי מתבייש, ולו בגלל מאות האלפים הלוחמים שנמצאים בקרב, שנמצאים כרגע לפקודה שקבינט המלחמה נותן. אבל כשאני קורא דרך אגב את העיתונים, ומשם אני מסיט אותך הבוקר, אז אני מבין את הרוח שנופלת על העם, שאומרת לא ננצח. אומר עיתון ידיעות אחרונות בשלושה מאמרים שונים, גיורא איילנד, בן דרור ימיני, ועולה על כולם נחום ברנע, כמובן כל השאר הם זניחים, אנחנו לא מנצחים, וכל אחד מהם נותן את הסיבה שלו. זה לא ננצח כי ככה צריך להיות, וזה לא כי ככה צריך לדבר אמריקאית, ואתה לא מבין מה רוצה גיורא איילנד, שדרך אגב הוא בצוות היועצים של יואב גלנט, שאני לא מבין מאיפה הוא הגיע להיות בצוות היועצים ואיזה סמכות יש לו. אני במקומו הייתי שותק הרבה מאוד זמן. ובן דור ימיני באחד הטורים הכי מבולבלים, ויש לו הרבה, מה שנקרא, יש תחרות גדולה בין הטורים שלו של להגיד כן ולהגיד לא, בדיוק כמו בני גנץ. אני נגד, אני לא נגד בגלל שאני נגד, אני נגד בגלל שאני בעד. רציתי להגיד לך שבן דור ימיני, אני קורא לו בן חור ימיני, הוא עיתונאי עם רגשי נחיתות אישיים, אבל אני יודע שאתה תיחס עליי, אז אני לא... זה עניינך אישי. בדיוק, בדיוק, בדיוק. אבל אחד התורים, ואז בא, עולה על כולם נחום ברנע, שאומר במאמר המרכזי של ידיעות אחרונות, משהו הזוי עובר על ידיעות אחרונות, משהו ברמה של, לפי דעתי, דורש פסיכולוג, לעיתונות, הרפיון, הרפיסות, היצירת דמורליזציה. ברדוגו, נחום ברנע מזמן עקף את גדעון לוי משמאל. לא, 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 זה עיתון, זה העיתון. כרגע זה רוח העיתון, זה הרבה יותר גדול. כן, אבל הוא האידיוט השימושי של נוני. אז אני לא יודע מה זה אידיוט שימושי שלו. אני יודע בדיוק, ברדוגו. אתה יודע בדיוק שהוא אידיוט שימושי שלו. להבין, אני אגיד לך את האמת, לפעמים כיף לי לדבר, לפעמים לא כיף לי לדבר. אתה קוטע מני את חוט המחשבה, אני הולך לא נכון.
יש לעיתון מגמה כרגע לייצר פה מציאות מטורפת, שאני עקפתי אחריה במאמר של תומס פרידמן בשבוע שעבר, שאומרת שאסור לתת לישראל לנצח. למה? כי אם ישראל תנצח, זה יזקף לזכותו של בנימין נתניהו. ואם זה יזקף לזכותו של בנימין נתניהו, אז לא תהיה פה מדינה פלסטינית כפי שהם רוצים. לכן צריך לגרום לכך שאנחנו לא ננצח. תקשיב, אם אתה חושב שמה שאני אומר זה מטורף, תקרא את אמיר אורן ביום שישי. אנשים אומרים לי, מה אתה קורא? מה חשובה? איפה אמיר אורן? בארץ. אמיר אורן? אני הבנתי כן. שהוא כבר מזמן, טוב, אוקיי, בסדר, לא קורא ולא יודע. קורא, אז אנשים שואלים אותי, תגיד, למה אתה קורא? מה דעתו של א' או ב' חשובה? ואני מנסה להסביר פעם אחר פעם, האנשים האלה מספרים את הסיפור של מי שרוצה שהם ישמעו אותו. כשאתה שומע שגדי אייזנקוט, כן, אתה קורא אצל נחום ברנע ביום שישי האחרון, שכל מה שהוא עושה כרגע, זה שהוא כתב כרגע שלוש תוכניות ליום שאחרי. הוא כבר, גדי אייזנקוט כותב שלוש תוכניות שלא מתקבלות לפי דעתו על העניין הזה של קבינט המלחמה, ואיך זה יכול להיות. יועיל גדי אייזנקוט והתעסק בענייני המלחמה, שלחלקה הגדול, בוא נגיד, יש משמעות מתקופת היותו רמטכ"ל, מתקופת היותו כמי שאחראי על אותה פעולה כושלת שהיום מבינים איזה דבר חמור קרה לה לישראל בעקבות הפעולה הכושלת הפחדנית שלו של גדי אייזנקוט. ואתה קורא אצל נחום ברנע לא פחות ולא יותר שהוא עסוק והוא כבר כתב, ואוי ואבוי, לא מקבלים את דעתו. אז אני קורא בכדי להבין מי מוסר מה, ואז אני קורא היום אצל נחום ברנע שאנחנו לא מנצחים, ואני, התחושת בטן שלי אומרת שזה אותו אחד, שזה אותה מגמה. ואז אני קורא את תומס פרידמן ואני מבין שאומרים שאסור שצהל ינצח, צריך לא לתת לו תמונת ניצחון, והם כמובן קושרים את זה לממשל ביידן ושבלינקן אומר את זה. אז אני אומר, אנחנו צריכים להסתכל בצורה מאוד ברורה אל החיילים שלנו, ולצערי יואב גלנט עשה שגיאה אדירה אתמול, עצומה. לא אכפת לי מה מערכת היחסים שלו עם ביבי נתניהו, מה מערכת היחסים שלו עם ראש הממשלה. ירצה יתפטר, ירצה ילך הביתה, ירצה יישאר, אבל אם אתה נשאר ואתה משחק בכללים ובכלים העלובים, אז אנחנו במקום אחר. אבל זה מה שקורה, שאתה לא יכול בישראל, בגלל סדרה שלמה של דברים, לפטר. אף אחד, לא מי שכשל פה ולא מי שכשל. לא, אתה יכול לפטר אם זה מתאים, אתה יודע, למיליה, למיליה מסוים. בדיוק, זה כן, כמו אותו אחד שקפץ אתמול ואמר, למה אתה לא מתפטר בגלל הסקרים? הסקרים של קמיל פוקס. כן, זה בדיוק השאלה הבאה. כן. הסקרים של קמיל פוקס, הסקרים, בוא נגיד ככה, הסקרים מעולם לא נטו חסד, כי איך אומרים, הם סוקרים אותם בחסר את כל המערכות. למה אתה לא מתפטר? זאת אומרת, הליבות של התקשורת הישראלית, של לשאול שאלה כזו, הרי אתה רואה את ההפתעה, או כמו שהגברת השנייה בשידור חי שורפת, האם מערוץ 13 שורפת ידיעה שאנחנו שומרים עליה וחושבים עליה, שורפת אותה בשידור חי. מה זה? על מה אתה מדבר? לא, עזוב, עדיף שלא להגיד. אם היא כבר אמרה, ברדוגו, בוא. גם אם היא אמרה, לא צריך להגיד. תסתכל על זה אחרי זה, או העורך שלך יגיד לך. או שהשלישית, למה אין נשים בקבינט? לא יודע. למה גדי אייזנקוט ובני גנץ הם לא נשים? לא הבנתי. למה הם לא נשים? למה אין נשים בקבינט המלחמה? לא מבין אני את הטרלול הזה שיש פה. כמובן, אני בעד נשים, מי שיתתרפו ויהיו בכל מוקדי ההשפעה, אבל הטרלול הזה של לבוא באמצע מלחמה, הליוות של שאלות, הליוות של... שמע, אני לא כמה אופטימי מהמערכת הזו. הדבר היחיד שלי זה שאני מקווה שהחיילים בחזית לא שומעים שום דבר מהליוות ה...
הנוראה הזו, ובעיקר מהדמורליזציה שעושים פה, ואנחנו מבינים. אנחנו מבינים שיש פה רצון שלצערי מתחיל לתפוס טוב. יותר ויותר. ברדוגו, מה לא לגיטימי נתח? בשאלה של מתן חודורוב את נתניהו, אם אתה לא חושב שהגיע הזמן שתתפטר? כי גם ביידן צריך להתפטר עכשיו, בסקרים הוא לא מוביל. אין, סקרים זה לא... השיטה הדמוקרטית, הסקר נועד, הוא כלי עבודה. הייתי מנכ"ל של גופים ארגוניים, הייתי משתמש בסקרים, בסקרי עומק, כדי לייצר הבנה של משהו, כי אם הייתי יודע שזה הדבר המרכזי, סקרים הם נועדו לשקף מצב רוח של אותו רגע. ובעיקר מדינה שיש לה מה שנקרא או סקנדל או פסטיבל כל יום, אני לא רוצה להגיד את המושגים הפסיכולוגיים, אז יש לך ימים שיש לך סקנדל והראש באדמה וזה בא לידי ביטוי, ויש לך פסטיבל והראש בשמיים ויש לזה ביטוי. ככה לא מייצרים שלטון. שלטון יש לו את היכולת שלו, יש לו את יום הבוחר, זו הכללים הדמוקרטיים. אני לא עושה סקר בכל בוקר נתון ואומר, כן. אוקיי, עכשיו זה מה שאני עושה. אני אומר לך שאם היינו עושים סקר עכשיו, האם לסגור את ערוץ 13 או להעביר לו כסף, הסיכוי שרוב הציבור הישראלי היה מצביע בעד זה, הוא בצורה גדולה. למה? כי הוא קיבל כסף מהממשלה. הרבה כסף מהממשלה. האם הייתי עושה את זה וקובע? לא יודע. לא יודע. זה שהשלטון לא מייצר פה את מאחזי הכוח, זה כבר סוגיה למקום אחר. ברדוגו, אבל אני חייב שאלה שגם מבקשים ממני אנשים שאתה מכיר היטב, מבקשים אני שתתייחס אליה. אתה נגעת בנקודה הזאת בתקופה האחרונה כמה וכמה פעמים, אבל הנחת לה, שמת אותה בצד. והעניין הזה שגם אנשי ליכוד, אלה שנתניהו שיבץ ואלה שנתניהו מינה ואלה שנתניהו המציא, לא יודע אם מתרחקים ממנו, אבל הם לא נכנסים תחת האלונקה כאשר הוא כתובת לכל כאילו הרע שיש היום במדינת ישראל. בוא נגיד ככה, אליפות חברי הכנסת של הליכוד היא מן המפורסמות. זאת אומרת, האיכות האנושית של חלק מהם היא לא מהגבוהות ביותר. אנחנו יודעים ומכירים את זה. זה שנתניהו שגע בכל מהלך חייו בעניינים של בחירה אנושית, זה דבר ידוע. עכשיו מה, אני הולך להגן על הליכוד או על הבחירה של האנשים שלו? דבר אחד אני יודע, רובם לא יראו את הכנסת בפעם הבאה דרך ערוץ 99, אבל יותר מזה, אם הליכוד עצמו לא ישתנה, הליכוד, אתה יודע, הליכוד לא יכול להיות יותר של ועדי עובדים ושל אינטריגות ושל חברים כאלה, אז הוא ימות מה זה אומר הליכוד ישתנה? ישתנה למה? אני, כשנגיע לזה, נעשה על זה שיחה אחת, אבל אני רוצה להגיד לך משהו אחר לגמרי. אני ראיתי במהלך כל השבוע שעבר, מה שנקרא, אם דיברת על סקרים, ראיתי כמה וכמה, מה שנקרא, מגמות, ולו אני השמאל הישראלי, אני צריך להבין שאני במקום אחר לגמרי, לו אני בנימין נתניהו, אני יוצא... אחרי שבוע שעבר, נגיד מה שראינו במהלך סוף השבוע, טיפה, לא טיפה, הרבה מעודד. איך אומרים, אם אנשים חושבים על סקרים, אז כדאי מאוד לראות שסקרים יש להם מגמה, ולפי הבנתי... מה המגמה שאתה מזהה? המגמה היא, יש לנתניהו התגברות והתחזקות לא קטנה, בנקודות רבות. זאת אומרת, מנגטיב ובפוזיטיב גבוה בכמה וכמה אינדיקציות, שהחשובה שבהם היא היכולת שלו לנהל את המערכה הזו, גם בעיקר בגלל התמרון המדיני שמביא את התמרון הצבאי, גם בגלל האומץ, בניגוד למה שאומרים, להכריע בעניין החטופים פעמיים, גם לקבל וגם לעצור, ובעיקר בהחלטה שלו לחזור ללחימה. ברדוגו. כנגד המערכות פנים, הוא עבר מנגטיב לפוזיטיב באופן מאוד משמעותי, אבל אני לא מתייחס לסקרים כאל נקודות אחיזה, אבל... כמו שאמרתי לך, לא סקנדל ולא פסטיבל, אבל לאותו מתן חודורוב
הייתי מציע, איך אומרים, לעשות סקר על אולי תפקודו של ערוץ 13 במלחמה, ולראות אם להחליט אם כדאי להשאיר אותו פתוח ופגור. טוב, ברדוגו, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה לבוקר זה. זאת שאלה שנשאלת בכל מקום. אם לדעתך, אני, וגם יושבים אני לשאול אותך ישירות, אני מבקש ממך עם הפעם, אם אתה יכול לא להתחמק, כי הבוקר התחמקת משתי שאלות ששאלתי אותך, ואני מבין אותך בעניין הזה, אם נתניהו בכלל ירצה להמשיך אחרי המלחמה, אני לא יודע, אני לא דובר של נתניהו. אני לא אמרתי שאתה דובר, אבל ברדוגו, אבל אתה פרשן, אבל אתה פרשן פוליטי. אני פרשן, אבל אתה שואל שאלות אחרות. בסוף המלחמה, תוצאת המלחמה היא שתקבע את עתידם הפוליטי של כל השחקנים הפוליטיים. תוצאת המלחמה היא זו שתקבע האם יואב גלנט יוכל להמשיך בחיים הפוליטיים, האם בני גנץ יוכל להמשיך בחיים הפוליטיים, האם בנימין נתניהו יוכל להמשיך וימשיך או לא ימשיך בחיים הפוליטיים, וסדרה שלמה של אנשים. תוצאת המלחמה היא מאוד משמעותית, היא אולי הדבר הגדול, ואני לא מתחמק משום שאלה, אני תלך לפי הבנתי על כל השאלות הקודמות, ואני לא מכבד את העניין הזה שמי שאומר אני מתחמק. אני לא פוליטיקאי, אני נתתי לך את תפיסת העולם. אף פעם לא קיליתי אותך פוליטיקאי, ברדוגו. נתתי לך את תפיסת העולם שלי כפי שאני רואה אותה, וכפי שאני רואה אותה כרגע, יש מאמץ גדול, מטורף, של אנשים לא לצייר לצהל תמונת ניצחון בכדי שלא יהיה עתיד לימין במדינת ישראל. מה הכוונה ימין? כל אלה שמתנגדים להקמת מדינה פלסטינית, לא יהיה להם את הכוח הציבורי, ולאלה שרוצים בעזה מדינה פלסטינית, יתעלו בעובדה הזו שאומרת, הנה, לא הצלחנו כך, לא הצלחנו אחרת. תחשוב טוב על מה שאמרתי, אולי המאזינים יחשבו טוב, אולי לא הבהרתי את עצמי. נכון, יש פה אירוע על גבול המטורף במדינת ישראל של לרפות את תפקוד חיילנו, לרפות את ידי חיילנו, להגיע למצב שבו אנחנו נעצור את הלחימה. הם ניסו לעצור את זה גם בשבוע שעבר, הם לא הצליחו. לכן דרך אגב אתה רואה את הפוזיטיב של נתניהו. אנשים, הציבור הישראלי מבין, גם הייתה תחושה בשבוע שעבר שאולי זה הולך לקרות. מי שזוכר, שלישי רביעי שעבר, ממש אנשים דיברו, הנה המלחמה הסתיימה, אם אתם לא מבינים, המלחמה הסתיימה. בא נתניהו ביום רביעי, העביר הבהרה ברורה, מיד אחריו שר הביטחון, מיד אחריו הרמטכ"ל, וראינו את מסיבת העיתונאים העלובה של בני גנץ הפוליטית, ומי שרוצה יקשור בין הדברים האלה, אני קושר בין הדברים האלה, בין כל הדברים. כשאתה שומע ורואה את בני גנץ, אתה אומר לפעמים, זה לא אמיתי. זה לא אמיתי. זה אמיתי. כל מה שקורה עם בני גנץ זה אמיתי, וכל מה שקורה עם גדי אייזנקוט זה אמיתי, וכל מה שקורה עם החבורה הזו שחושבת שהיא תנהל את ישראל כשלוחה של ארצות הברית, בגלל שיש מישהו שם שחושב שהוא יביא לנו את הרשות הפלסטינית על חיילנו לעזה ויצליח אותה פה ביהודה ושומרון. אני מאוד מקווה שיש עם שידע לקום ולהגיד גם לאמריקה, לא כמו באוסלו עם שני מתשיבושים, לא כמו בהתנתקות עם רמייה כעומק החקירה, עומק הנסיגה, לא כמו אלה, יהיה פה עם שיגיד, הפעם אנחנו תאבי חיים, ולא ההימנים והאיילנדים, ועמוס גלעד, עמוס ידלין, הם שינפטו את ישראל, ולא מכוני המחקר של האנשים האלה ינפטו את ישראל, וגם לא התקשורת. צריך להיות פה אירוע אחר לגמרי. אני מאוד מקווה שיהיה פה עם שיקום ויוכיח את זה. אם לא, אתה יודע, לשם אתה ראוי. אני מקווה שזה יקרה. זה לא משנה אם זה בנימין נתניהו או אחרים, אבל הסיפור הוא סיפור הקיום של מדינת ישראל. צר לי שבבוקר הזה זה מה שאני מבין. ברדוגו, אני מאוד מודה לך. בוקר טוב. תודה. כן. ברדוגו ככה טעון הבוקר, ואפשר להבין אותו. אנחנו רוצים עכשיו לקנות.